לעשות בארץ דרכה. רק שנייה, אני בואו נעצור שנייה עם השאלות, כי לא נסיים לשמור את השאלות. יש מספר מושגים רלוונטיים לתחום הזה. אחד המושגים הוא אפקט CNN. מה זה אפקט CNN? המושג אפקט CNN אומר, המציאות היא מה שמשתקף מבעד למסכים. אם זה לא משודר בטלוויזיה שלי, אם זה לא מופיע במסך המחשב שלי, זה לא קיים. אתן לכם דוגמה שתמשיך לכם את אפקט CNN. אנחנו רואים תמונות של חרדים מפגינים בירושלים, אנחנו רואים כל החרדים בירושלים משוגעים. מדובר ב5% מהקהילה החרדית בירושלים. 95% הם אנשים נורמטיביים, לא מפגינים, חיים את החיים שלהם בשקט. אנחנו לא מכירים אותם, הם לא קיימים. מכיוון שמה שנמצא בתודעה שלנו זה אך ורק מה שמשודר בטלוויזיה. אפקט CNN זה אפקט קטלני. חיזבאללה משתמשים באפקט הזה. הם הראשונים שהבינו את העוצמה של הקומבט קאמרה, של המצלמה בשדה הקרב. הם היו מצלמים כל מיני מהלכים טקטיים, כמו למשל לתקוע דגל על מוצב של צה"ל ולברוח. אירוע של 5 שניות. וכשהוא משודר בטלוויזיה הוא מקבל משמעות אסטרטגית. יכול לקחת את אפקט CNN, לעשות לה איזושהי פרפרזה ולדבר איתכם על אפקט גוגל. מה זה אפקט גוגל? אתה, השם של המוסד שאתה עובר בו, שאתה עובד בו, השם של המוצרים שלך, של השירותים שלך, זה מה שגוגל אומר שהוא ישאל אודותיך. עד כמה קשה להשפיע על גוגל? אפס. אני משפיע על גוגל בן רגע. אני יכול שכל תוצאה שתאמרו לי תופיע ראשונה בעמוד החיפוש הראשון. כל אחד יכול לעשות את זה. זה מה שהם עושים לנו. אתה כותב ישראל ואתה מקבל קליפ ביוטיוב שמסביר לך שהישראלים הם נאצים. אתה כותב שואה ואתה מקבל קליפ של מישהו מסתובב עם מצלמה באושוויץ ואומר, תראו איזה יופי פה, זה הכל דשא, מה היהודים מדברים? זה שטויות. דינאל אוף סרוויס, נתאר לעצמי שאתם מכירים את הבעיה הזו. היא אחת המשפות העיקריות של האקרים. מה זו המשפה של דינאל אוף סרוויס? יש כאן מישהו שלא יודע מה זה דינאל אוף סרוויס? התרבות במדינה שלנו. אני בשנייה אחת אסביר מה זה דינאל אוף סרוויס. חבר שנייה, דומינו פיצה. אם אני אתקשר לדומינו פיצה ואני אזמין פיצה, לא תהיה בעיה. מה יקרה אם יתקשרו בבת אחת 1,000 אנשים להזמין פיצה? דינאל אוף סרוויס. אותו דבר, השרתים מסוגלים לתת מענה למספר מסוים של פניות. פתאום נופל על השרת 20 מיליון פניות שלא מסוגל לתת שירות. איך זה מתבצע? באמצעות הבוטנט. אתם יודעים מה זה בוטנט? בוטנט. בוטנט זו הנשק העיקרי. בוטנט זה הנשק העיקרי של האקרים. איך עובדים האקרים? אנחנו נמצאים היום במציאות של always online. אנחנו כל הזמן מחוברים לאינטרנט. פעם היינו גולשים ממודם, מתחברים, מתנתקים, דעתי. אז מכיוון שאנחנו כל הזמן מחוברים, מה שהאקרים עושים, הם שולחים ברשת, הם שולחים, לפני הרבה בת אחד הם עושים, הם שולחים ברשת את התולעים שלהם, שהתולעים הללו עוברות מחשב מחשב, בודקות, האם אפשר לשתול סוס טרויאני במחשבים האלו. אפילו כמו שעברתי עכשיו בשנה, שנתיים, 10 שנים, הם בסופו של דבר מקבלים מיליוני מחשבים נגועים בסוסים טרויאנים שלהם. מיליוני המחשבים הללו הופכים להיות הצבא הפרטי שלהם.